אם את קלה שמעצבת לבד את החתונה שלה, אז דבר ראשון, כל הכבוד לך. עשה את ההחלטה הכלכלית הנכונה עבורך, הגעת בדיוק למקום הנכון, ואנחנו נעשה היום סדר במה הדברים שאת חייבת לדעת לפני שאת קונה פרחים לחתונת DIY שלך. אז בואו נתחיל, אבל ממש לא ככה. 4 מעלות בפנים. זהו, עכשיו יותר טוב. יאללה, בואו נלך. מרגיש את הקור. רגע, תעצור שנייה. ממש אל תתבלבלו. אני יודעת שאתן באות לפה ואתן רואות שיש המון סוגים של פרחים, ופרחים שבחיים לא ראיתן בשום זר אף פעם, ואתן נורא רוצות אותן לחתונה שלכן, אבל תישארו ממוקדות. רוב הפרחים שאתן מכירות, שאני ממליצה להם, הם פרחים שנשארים לאורך זמן, והם יחזיקו לכם זמן במשך כל הערב והרבה לפני זה. אבל חלק מהפרחים פה הם פרחים רגישים, ששמורים בטמפרטורה של 4 מעלות, וברגע שאנחנו מציעים אותם קצת בחום, הם יחכו כמה שעות בעולם, הם פשוט ינבלו לכם על השולחנות. עוד טיפ נוסף שיש לי לגבי איך לבחור את הפרחים שאתן נמצאות פה מבלי להבין. תסתכלו ביחד איתי בעצם על הפרחים פה. הפרחים שנמצאים לידי זה בעצם לימוניום. אתם רואים את הכמות של הפרחים, זה מתחיל מפה וזה נגמר בסוף המחסן. פרחים שיש אותם בעצם בכמות גדולה, זה אומר שהרבה ספקים קונים אותם, לא סתם המשק מחזיק אותם בכמויות גדולות. לעומת התישוק שיש ממנו בסך הכל 4 דליים, בגלל שהספקים לא אוהבים לעבוד איתם. למה הם לא אוהבים לעבוד איתם? כי הם צריכים השקיה מיוחדת, כי צריך לשמור אותם בטמפרטורה מיוחדת, כי הם פשוט נורא יקרים. תישארו ממוקדות, אתן תצליחו הרבה יותר והעיצוב שלכם יהיה הרבה יותר יפה והרבה יותר בטוח. על איזה פרחים אני ממליצה? אני אישית ממליצה על לימוניום, שהוא מגיע בכמה צבעים, יש אותו גם בלבן, גם בסגול, גם בוורוד. סלמוס. ואני רואה פה אפילו נשאר כמה יחידות שלו בצבע הוורוד. אני מאוד ממליצה על גרברות. גרברה מגיעה בהמון צבעים, פרח מאוד עמיד. ממש נחמד לשלב אותו, נגיד, אני אקח לכם איזושהי חבילה, נגיד גרברה ורודה, ואז בעצם עם לימוניום בצבע צהוב, הגרברה מגיעה בכמה גדלים, יש אותה בקטן, בינוני וגדול. אחלה פרח, אני מאוד נהנית לעבוד איתו. בואו נמשיך. תזכרו טוב איך הוא נראה, בסדר? תצלמו, תגידו אני רוצה כזה, אני לא זוכרת את השם שלו. את זוכרת איך קוראים לפרח הזה? סליחה. יודעת איך קוראים לפרח הזה? אוקיי. הפרח הזה זה סוג של ירק בעצם, אבל הוא ממש פרחים צהובים כאלה קטנים, הוא פשוט יפהפה, הוא עמיד ברמות, והכי כיף לשלב אותו. אפילו אני אראה לכם שנייה שילוב מעניין, אפילו לעשות איזשהו שילוב כזה ולהוסיף בעצם את הפרחים לבנים, זה יכול להיות ורדים לבנים, זה אחלה עיצוב כאילו לשולחן. יש לכם פה חבילה שאני מאמינה שהיא עולה פחות מ-50 שקלים, ונגיד החבילה הזאת של הלימוניום יכולה להספיק לכם ל30 כלים. זה רציני, זה חיסכון משמעותי. אני מאמינה שאתם יכולים לסיים עיצוב כזה בפחות מ-400 שקל. זה מטורף. אני מקווה שממש אהבתם את הסרטון, מוזמנים לכתוב לי איזה סרטונים, איזה שאלות יש לכם שאתם רוצים שאני אענה לכם, וזהו להיום, עד הפעם הבאה.